שלום חברים, היום נעשה שיעור קצר מה זה תקן איזו 9001. זה תקן בהבטחת איכות שהוא תקן בינלאומי, הוא תופס בכל העולם והוא נועד לעמוד במכרזים של גופים גדולים כמו בנקים, כמו משרדי ממשלה שדורשים את התקן הזה. בעצם מה ההסמכה כוללת? עובדים היום עם 3 מכונים בשוק, יש את מכון התקנים, יש את IQC, המכון לבקרה ואיכות, ויש את רונט. הם גופי התעדה שבאים ובודקים את החברה על מנת לתת להם את ההסמכה, שזה תעודה של תקן איזו 9001. ואז התעודה נשלחת למכרז ואפשר לקבל את העבודה מהספק שדרש במכרז את התקן. עכשיו נעבור על תהליך ההסמכה, מה הדרישות. בעצם תקן איזו 9001 דורש כתיבת נהלים, נהלי עבודה, ניתוח תהליכים, אפיון התהליכים, עמידה ביעדים ושיפור מתמיד. אנחנו ביחד כותבים את הנהלים של החברה שהיא מתחייבת לעמוד בנהלים על מנת שהחברה תוכל להשתפר כל הזמן. אנחנו צריכים לקבוע יעדים למחלקות, יושבים עם כל מנהלי המחלקות, קובעים יעדים ומגישים, מנתחים את היעדים על טבלת אקסל ומסתכלים על הלקוח כשבע רצון, שולחים לו טופס שביעות רצון ללקוח. הלקוח בעצם הוא זה שאנחנו רוצים לשמר אותו כדי שהעסק יגדל. אז אנחנו צריכים 1. להביא יותר לקוחות, 2. לשמר את הלקוחות הקיימים. אז אנחנו עושים את זה על ידי שיפור מתמיד באיזו. זאת אומרת, קובעים את היעדים ודואגים להרים את היעד, להרים את הרף, להרים את המחירות, להרים את השיווק, להרים את הפרסום ולהשקיע בעובד ולהשקיע בלקוח. זה תקן איזו 9001. זה תהליך שלוקח בדרך כלל 3 חודשים. זה תלוי במספר העובדים של החברה. אם זאת חברה גדולה אז זה לוקח 3 חודשים, חברה קטנה זה לוקח שבועיים, ומקבלים את התעודה. יכולים להשיג אותי ב-0502 909 502, לקבל הצעת מחיר.